לה. תחכו, אני עושה משהו. אמא, מה זה ריבנג' בעברית? נקמה. זה קוראים, הנה מתחיל הנקמה של זה. קודם צריכים לסדר. עכשיו בואי נסדר. אסף, איפה? מתחיל עם הנטר. שלום אנשים, אני הנטר. והשנייה זאתי דוטי. כן, אני דוטי. והפן שלהם לא מר מיני. זה הולך כך, והנה, הכי מצחיק. לא תפסיק. יש משהו שאתה צריך לבדוק באתר של הבית ספר? וזה פירי, הכי מצחיק. שיעורי בית או ש... אתה רוצה שנפלט בפנים שלך? לא זהו, אתה יודע שעשית את הכל. אתה יודע שעשית את כל שיעורי בית? דרדסית. סלאם. אני עזרתי. והנה מגיעה דרדסית. לא, תפסיק. זה לא הולך לך, אני אומר רק שזה הולך. והנה הרע. זה. זה היה חוברת שהוא יורה ברע. לא, תפסיק, אני אומר לך, עכשיו תביא לי את זה. והנה הכלב מין שיש לו דברים מסוכנים שהם סוכריות. והשנייה, התינוק הנסיך. אני דבש אומר. והשנייה, הסוס. הנסיכה, הסוס, שוקולד. אני שוקולד. ושני, אחרון החביב, זה טבי החתול. והחזירים המתוקנים. והדרדסית שרואים את הטוסיק. וגם לא יראו אותך אסף. הם לא יראו אותך אסף. עם דרדסה בחבורה. עכשיו בוא נתחיל. טון. שהכל התחיל בלילה. שכולם ישנו. ואז פתאום זה בא. אני אקח אותך בסירה. לא! טון. תפסיק, אסף. תפסיק. לא! אני מנהל את הדרך שלי. אני רק עושה וידאו בפנים. והנה, ואז התעורר הנטר. אתם רואים אותי? אוקיי, אתם רואים אותי. אתם לא רואים אותי. הנה, עכשיו, אני חושב, אין פה נסיכה. לא, אף אחד לא יתעורר. אני אלך חזרה לישון. זה מישהי, זה ישנים? זה ישנים? זה ישנים. הם מוכרים עכשיו.
אבל מה סגרנו פה, הוא עכשיו בפנים המכונת המוות. וואו! אז אנחנו לא יודעים מה לעשות, אולי נהיה גיבור חדש. אוקיי. לא נהיה. אוקיי, אתה תהיה. אני אהיה גיבור החדש. גם אני. תפסיק. לא, ככה. תראה. אם אני לא טיפש, לא, אני רוצה. אני אהיה איתך. היי, מה זה 1+1? לא יודע. לא, אתה יודע. 2? לא, זה 3. לא, אתה אומר זה 2. 2? לא, זה, אתה ככה. זה 2. לא, זה 3. לא נכון. תראה. 1, 2, 2. עכשיו? לא, זה 3. ואז אני. טוב, בוא נלך. בוא איתי. לא, אני הולך שנייה. אני הולך לבד. אני הולך איתך. בינתיים, בנסיעה. רחוק. לא, אנחנו לא עוברים. בוא נלך מפה. לשיחה, תקשיב. לא! וואו! זה תראה נהדרת. עכשיו אנחנו נעשה חתונה. לא, שכחנו את הרעיון. צריכים לעשות רעיון. אוקיי. מה? יש לי משהו. בוא נעשה. הנה השולחן שלנו. הנה הבוס בא. אני בוס. אתה לא יודע כלום. הבוס אני רוצה להיות איתכם. לא, זה לי פה. נכון. טוב. גיבורי הפלוט. מישהו אמר פלוט? בוא נסדר אותנו. לא, בלעדו. שכחנו. והחכם מכל מגיע אלינו עכשיו. שכחנו כאן מישהו. Angry Birds. יש למישהו פה רעיון? לי יש. באיזה כמו אנחנו ונעשה מה נעשה? כן, נלך לכתוב את הנסיכה. אני בודק מה יש בדור. כן, אבל איך ניקח את הנסיכה? יש לי רעיון. בוא נעשה סניק אאוט. זה משהו שהולכים וחוטפים אותה בלילה. וואו! לא, זה מטורף, כן. נכון. יש לי רעיון טוב. לא, יש לו רעיון יותר טוב, אוקיי? כן, רעיון שלי טוב. בוא נלך לחתונה פשוט. עכשיו, בוא נעשה סניק אאוט שהם ניסו את התא. לפני שהחתונה מתחילה, בוא אוקיי? נדע משוגע. יש לי כאן את הכרטיס לחתונה, אני יודעת כבר איפה היא. בסדר, בואו נלך עכשיו. לא, ככה. היי, זה טוב. בוא נלך. מצאתי חללית. תראה, הנה שלט. אז הוא אמר לי שזה חללית פה. בוא נראה בפנים החללית הזאת.